בקיץ של 1973 אני נשלפתי מהיחידה וסופחתי לקבוצת לוחמי סיירות, כולם בעלי שליטה מלאה בשפות זרות, שהתאמנה לקראת מבצע מיוחד שטיבו לא ידענו. זה היה במשטרת גדרה. בערב הראשון התכנסנו בחדר המרכזי של המשטרה, נשמע קריאת הקשב. לחדר נכנסו דדו, הרמטכ"ל, אברהם ארנן, שהיה אז יועץ לענייני טרור של גולדה, ואיש נוסף, מוצק, מטולטל, רציני. אני לא זוכר מה יוני אמר אז. אני זוכר את הדריכות, את הדיבור הקצר, קצוב. היה לו מין מבט כזה מוסתר, עיניים טיפה משוקעות. היה ברור שהפמליה שליוותה אותו נתנה בו אמון. המעטפת שעטפה אותו יצרה את ההילה של מפקד, וכבר אז הוא היה יוני נתניהו. התמונה השנייה, כעבור כמה שבועות, אני זוכר את עצמי יושב באוטובוס שהסיע אותנו מאימון לאימון. יוני תמיד ישב בשורה השנייה מאחורי הנהג, מצד שמאל, ליד החלון. אנחנו היינו מין ערימה כזו של חבר'ה צעירים, רצנו בדיחות, היה הוואי ברקע. יוני לא התערבב בחבר'ה, הוא לא ניסה להתקרב. היה לו ספר ביד, תמיד. תמיד קרא בנסיעות, יצר מעין מעטפת בועה משל עצמו. הוא היה מהטיפוסים שקרינו בגרות ורצינות, ועניין של אישיות, לא עניין של גיל, הוא היה כזה. זיהיתי, אולי זה נדמה לי, אני זיהיתי כבר אז שמדי פעם הוא התחיק צחוק או תגובה משועשעת להמולה שבקע לעברו מרקטי האוטובוס, קצת כתף, קצת הראש זז, אבל דרוך. התמונה השלישית של יוני, שחרותה בי מאותה תקופה, תקופת האימונים. בשלב מסוים עברנו אימוני לבב, שטח בנוי, אינטנסיביים. יוני כמובן פיקד על הכל, הוביל את הכל. באחד הימים הוא הקצה אמון בירי RPG. אני הייתי RPGיסט בהכשרה שלי, יוני נתן לי RPG 2, ארגז עם מטולים, הצביע אל עבר חלון בבניין, עם קיר אפור כזה, החלון שם, קומה שנייה, והורה לי לירות. אחרי כל פצצה שיריתי ונכנסה, אמר לי עוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת, עד שהארגז התרוקן. הוא היה מרוצה. שם, בזיכרון שלי, זה הכל זיכרון, בזיכרון שלי זה פעם ראשונה שאני זוכר אותו עם החצי חיוך הזה, שהוא נהג להסתיר, היה לו חצי חיוך, חצי לא חיוך, משהו כזה באמצע. כמובן שאני זוכר את הרגע כי הייתי מרוצה מעצמי, אבל אני חושב, בחוכמת בדיעבד, אני חושב שגם באותו רגע אחרי האמון הזה, אני ידעתי שיש בו, ביוני נתניהו, משהו שמשרה עליי שקט, ביטחון, יכולת להתמקד. הוא היה מסוג האנשים, במקרה הזה מפקד, שהוציאו ממני את המיטב שבי. עכשיו הוא כבר היה בשלב הזה מפקד בזכות הנוכחות שלו, לא רק בזכות הפמליה או בזכות השם או בזכות ההילה. העניין הזה בגדרה נגדע בבת אחת באוקטובר, שבת. האימונים נפסקו, שבתי ליחידה. כעבור יום פגשתי את יוני, שתפס פיקוד על כוח שהתארגן ללוחמה ברמה. עיקר הכוח הורכב מחיילים בסדיר, אבל סביבו נקבצו מילואימניקים ומפקדים כמו יוני, שהיו בין תפקידים או לא משובצים. וכאן מגיעה התמונה הרביעית. אנחנו בנפח. היה ערב, היה קר, לא היה לנו ציוד, ומדי פעם נפלו גזים סורים כמובן עלינו. בתוך ההמולה הזו
התגלה מחסן חירום של הבסיס. יוני לא היסס, פרץ בעצמו את דלת המחסן, ואני זוכר את תחושת ההפתעה, זו תמונה, שוב, זה זיכרון, יוני נתניהו פורץ מחסן, זה היה יותר משונה מדברים אחרים שהתרחשו. הוא פרץ את הדלת, לקח אחריות, עשה את העבודה בעצמו, הזמין אותנו להיכנס והשלמנו חסרים. באותו ערב יוני פנה אליי ולמפקד הצוות שלי, שי אביטל, וביקש להצטרף לנגמש ולחוליית הלחימה שלו. וכאן מגיעה התמונה החמישית. למחרת קמנו לקולות קרב. חיילי קומנדו סורים נחתו צפונה מאיתנו. נסענו לשם בשיירה קצרה, החלנו סריקת השטח שבו הסתתרו הסורים וירו לעברנו. יוני הוביל את התנועה של הכוח שלנו כאילו הוא מנהל תרגיל אש, כאילו זה היה רק אימון. הוא הלך זקוף, בטוח, מתקדם בקור רוח מדבק. יש נפגעים גם אצלנו, גם אצל הסורים. אבל יוני לא מפסיק לנהל את הקרב. חוליה לימין, רתק לשמאל, ליישר קו אש, כמו בתרגיל. השקט שלו, ההובלה שלו, זה בלתי נשכח. ברגע מסוים הוא קרא לי אליו, הצביע על עבר כוך מרוחק, בערך 50-70 מטר מאיתנו, אמר לי לראות לשם, אל תוך הכוך. יריתי פצצת RPG אחת ועוד אחת. הירי נפסק. יוני קיפל את הכוח, זזנו הלאה. תמונה השישית, החילוץ של יוסי בן חנן. למחרת נענו צפונה, למקום שבו נותרו אלה ששרדו את הקרב של סרט שבע. בעודנו שם נודע ליוני שיוסי בן חנן ועוד לוחם נתקעו על מורדות אל שמס. הייתי ליד יוני כשהוא דיבר עם קצין בסיירת שבע מהבודדים שנותרו. בתום השיחה יוני והקצין נכנסו לנגמ"ש שלהם, שהיה הרבה יותר משוכלל מהנגמ"שים שלנו שהבאנו מהיחידה, אתה היית זוכר עידו. נגמ"שים שוכללים לאותה עת. ויצאנו לעבר תל שמס, לכל דבר ועניין, לעבר סוריה. זה רגע שנחרט בי כאילו עכשיו. אנחנו נעים על הלג'ה, בזלת שחורה, תנועת איגוף מזרח, צפון מזרח. אני בפינה הימנית האחורית של הנגמ"ש, הנשק דרוך, מבט פעור, קול שקט. מרחוק ראינו את האבוקה שסימנה את המקום של יוסי בן חנן. ומקרוב, לאורך כל הנסיעה, היה מארג של חוטים לבנים לכל אורך ורוחב הבזלת. רק אחרי שיצאנו משם נודע לנו שאלה חוטי טילי סאגר, עניין שלא הכרנו. יוני חשוף בצריח של הנגמ"ש. מנהל תקשורת שקטה, קול רגוע. גם שם, עוד יותר שם, חשתי שאני בתוך בועה בטוחה. לא הרגשתי כלום, לא הבנתי שמסוכן. הוא השרה תחושה שהכל תחת שליטה, הוא מוביל, הכל בטוח, לא לפחד. לא פחדנו. כזו הייתה הנוכחות של יוני. מבצע החילוץ הזה מתוספת תמונה קטנה נוספת, ההגעה לתל, יוני יורד ובריצה עולה לכיוון יוסי בן חנן והקשר המופלא ששמר עליו. פתחנו אלונקה, יוני אלונקה, יוני מסוק, יוני צדור, יוני זה ויוני על יוסי בן חנן. אותה יעילות מקפיאת ספק ומקפיאת פחד שחוויתי במחיצתו. תמונה שביעית, משהו אנושי.
ב-1975 יוני מונה להיות מפקד היחידה. בתקופה שלפני המינוי שלו הוא הצטרף מדי פעם לאימונים שלנו. היינו צוות מנוסה, היינו צוות עסוק, הוא הצטרף. התמונה האחרונה שלי מיוני היא בתרגיל מודל לקראת מבצע. יוני שוכב לידי, סביבנו המולה של אנשים עסוקים. יוני מנמנם. בשעות בין לא היה לו מה לעשות, אם הוא לא היה דרוך, נמנם. ואני אהבתי את המעבר הזה, אני אהבתי את המעבר הזה מדריכות על לסוג של נמנום קל. יוני הותיר בי חותם, בחייו, לא במותו. אני ידעתי אז שאני עם אדם בוגר מכפי גילו, משכיל מכפי גילו, אמיץ, קר רוח, בעל שליטה עצמית קיצונית. רק בדיעבד, אחרי התנסויות רבות במה שנקרא מצבי קיצון, יכולתי ואני יכול לומר בבטחה שהאיכות של יוני זה לא אגדה. החותם שהותיר בי הוא מופת אישי, ממשי, של אדם שלוקח אחריות על חיי אנשים אחרים, אדם שניתן לסמוך על שיקול הדעת שלו, אדם שניכר באומץ הלב שלו, ברגישות המוצנעת שלו. אדם כלבבי, מפקד שהוא גם מנהיג. יהי זכרו ברוך. אני בדרך כלל לא נוהג לדבר במעמד הזה, לדעתי לא דיברתי אף פעם, 42 שנים. אבל שני דברים הייתי רוצה לציין ביום הזה. קודם כל, מהדברים האמיתיים והמרגשים של דן אבנון, אני אוסיף רק שני דברים. הקרב בנפח, שבו כוח קומנדו סורי של כ-50 איש התקיל את היחידה של יוני עם כ-30 איש, הסתיים בנפילתם, אם אני טועה, של שלושה מלוחמנו, וכל הכוח הסורי חוסל, אף על פי שהם פתחו באש. ליוני היו איכויות של פיקוד בקריאת הקרב, בקור רוח, באומץ לב, שהן חשובות לניצחון. הדבר השני זה שבהמשך, יום או יומיים לאחר מכן, בחילוץ של יוסי בן חנן, בתל שמס, שהוא פצוע מתחת לתל, יש לזה סיום שלמדתי עליו עכשיו, שנכנסתי כאן, שיוסי אמר לי שביתו, שנולדה כמובן אחרי מלחמת יום הכיפורים, שמה יוני, ילדה בת, תבורך, ואני רואה שרשרת כמובן בדברים, שהיא גם לאומית, אבל גם אישית, אנושית. ויש עוד שרשרת, שגם היא בא לידי ביטוי היום. אחר הצהריים אנחנו נחנוך את האגף החדש במוזיאון של הגדודים העבריים. הגדודים העבריים זה השורש הברור של צבא הגנה לישראל. הם הוקמו לפני 100 שנים. הם הוקמו כשזאב ז'בוטינסקי ויוסף טרומפלדור באו לצבא הבריטי ואמרו ש היהודים יכולים להיות לוחמים, רעיון מהפכני. זה כמובן נוסה תחילה בהמלצתם עם מובילי הפרדות בגליפולי, אבל אחר כך הוקם גדוד עברי, גדוד עברי ראשון, מזה אלפי שנים. והגדוד הזה נלחם פה, בארץ ישראל, וצעד עם סמלים ומגן דוד ודגל. וזה ריגש את העולם כולו, בוודאי ריגש בתערוכה שלהם בלונדון, או בצעדה הראשונה שלהם בלונדון, הייתה התרגשות כבירה. מפקד הגדוד הזה היה קצין בריטי בשם ג'ון הנרי פטרסון, שנכבש, הוא ידע את התנ"ך, הוא נכבש
על ידי אותם לוחמים יהודים, וצריך להבין שהרעיון של לוחמים יהודים, לוחמים יהודים, היה רעיון מהפכני, נוגד את הטבע, והוא האמין בהם ונכבש לציונות. כעבור 20 וכמה שנים, אבי, שהיה בן 28 בסך הכל, ב-1938, יצא ללונדון ושכנע את ז'בוטינסקי שהוא צריך להעתיק את פעולתו מלונדון לארצות הברית למען המדינה היהודית, פעולתו המדינית. ובהגיעה משם, זמן קצר לאחר מכן, ז'בוטינסקי מת, אבי שכנע אותו להתרכז במאבק לא רק למען מדינה יהודית, אלא למען צבא עברי. צבא עברי. מי שעזר לו במאמץ הזה, ההסברתי הזה, שלא סופר, אבל יש סופר, זה אותו קצין, ג'ון הנרי פטרסון, שבינתיים הגיע לארצות הברית. והידידות ביניהם נרקמה והתעדקה. כתוצאה מכך החליטו אבי ואימי, זיכרונם לברכה, לקרוא לילדם הבכור שנולד שם, באותה שליחות ציונית בארצות הברית, ב-1946, על שמו של, קראו לו יונתן, ג'ונתן. ג'ון על שמו של ג'ון הנרי פטרסון, המפקד הראשון של הכוח העברי הלוחם מזה 2,000 שנה, ונתן על שם סבי, נתן מיליקובסקי, נתניהו, זיכרונו לברכה. כלומר, המפקד שלך, דן אבנון, מפקד של סיירת מטכ"ל, בברית שלו הסנדק היה ג'ון הנרי פטרסון. בביתנו יש גביע, שבו גביע כסף, שניתן באותו מעמד של הברית, של אותו סנדק, כך הוא קרא לזה, to my godson, Jonathan, מה-godfather שלך, ג'ון הנרי פטרסון, godfather של צבא ההגנה לישראל. אני חושב שגם כאן יש שרשרת הדורות, שיוני הבין אותה היטב, כי מעבר לפעולותיו, במשימה כזו, או בקרב כזה, הוא תמיד ראה את עצמו כחוליה בשרשרת. כך הוא אמר, חוליה בשרשרת תקומת ישראל ונצח ישראל. אני חושב שזו הרוח שמבטיחה את נצח ישראל. אני רוצה להודות לכם שבאתם מקרב לב, בשמי, בשם שרה והמשפחה, עידו ודפנה, על כך שאתם באים, לא רק היום, אלא שנה אחר שנה. תודה רבה לכם. תודה. זר ראש הממשלה, רעייתו ובני משפחתם. זר היחידה.